בעמק הנזירים תמצאו מערות, מצודות ודרכים עתיקות. במרחב הזה גדלו המכבים, וכאן עברו עולי הרגל בדרכם לירושלים. בבקעה הגדולה יש שתי מערות שנוצרו באופן טבעי, אולם נחפרו והועמקו על ידי האדם. האחת היא מערת קבורה רומית, והשנייה מערה ששימשה את הרומים לאחסון תוצרת חקלאית וללינה, ואת הנזירים בתקופה הביזנטית לאירוח עולי הרגל. בתקופה העות'מאנית קיבלה המערה את הכינוי מערת האסירים. המערה הגדולה ופתוחה, יש בה אור ואוויר, ולכן גם אין צורך באמצעי תאורה, ובמאמץ קל אפשר לטפס ולהיכנס אליה דרך חור בקיר. בתוך המערה נראים כוכי שינה, ששימשו כנראה את עולי הרגל לירושלים. המערה הגדולה בבקעת הנזירים נקשרת לתנא נחום גמזו, שהיה ידוע בכינויו זה, משום שהיה נוהג לברך על כל דבר ואפילו על צרה, גם זו לטובה. כאשר הקיסר הרומי אדריאנוס הכריז על עצמו כאל וציווה על מדינות האימפריה להציב בתוך המקדשים שלהן פסל בדמותו ולהשתחוות לו, היו נחום גמזו ותלמידו רבי עקיבא בין ראשי המציסים במרד נגד חילול הקודש. הרומאים שלחו חיילים לאסור את מנהיגי המרד ובהם את רבי גמזו. שמע זאת גמזו ומיהר לברוח. מיהרו גם החיילים ורדפו אחריו. המרדף נמשך שעות ארוכות. בשמש היוקדת רץ גמזו והחיילים מאחוריו. לפתע הבחין גמזו במערה מרחוק, מיהר ונחבא בתוכה, התיישב באחת הפינות והתפלל לאלוהי ישראל שיצילו. עוד הוא מתפלל, עלו הכבישים וטיפסו מכל עבר, אורגים במהירות ובקדחתנות קורים צפופים בכל פינה ופינה במערה. כה רבים היו עקורים וכה דחוסים עד כי לא הצליחה ולו קרן אור אחת זעירה לחדור פנימה. עלתה ירדה על המערה והאוויר נעשה דחוס וחשוך. נשימתו של גמזו הלכה וכבדה, אך הוא אמר, גם זו לטובה. בינתיים עלו החיילים על עקבותיו, הגיעו למערה, ראו את הקורים ואמרו, אין הוא נמצא כאן, שכן אחרת היו הקורים קרועים, ועזבו. כך ניצלו חייו של נחום גמזו לטובה.